שלום שוב, יום שני בחידוש הרהיטים לנועה ושגיא. סיימנו את הרהיט הזה, רק צריך לאטום אותו. את הרהיט הזה אנחנו, שוב אני מדברת לעצמי בגוף שלישי. זה היה רהיט מלמין, ואני מנסה לגרום לו לראות כאילו רהיט מעץ מלא, שיש לו שפשופים כמו הרהיט הזה. יש לי את הדבר הזה, הוא בעצם רשום צבע מהגוני, זה טוש לדמות צבע של עץ לתיקונים קטנים. אז ננסה לגרום לו לראות כמו זה. זה קצת יותר מבריק, קצת יותר כהה, אבל בינתיים הצביעה עם הוורנית לא כל כך הלכה. אז ננסה. עכשיו זה נראה הרבה יותר טוב מהניסיון עם הוורנית, כי זה באמת אפשר לעשות קווים דקים וזה יותר נראה כמו קו של שפשוף. אנחנו עדיין נצטרך לטשטש את זה קצת. תראו את הפתרון שלי לדבק נגרים. יש לי בקבוק כזה גדול בסדנה, שמתי אותו בבקבוק של קטשופ. לקחת און סייט. ומי שלא ראה את הוידאו שלי לגבי איך להכין צבע של אישיק לבד בבית, הנה הסודה לשתייה שלי. סודה לאפייה. סודה לשתייה. אבקת הקסמים. אני עוברת עם אותו צבע ורוד טיפה מעל, כי שפשופים, כמו ברהיט הזה, העץ מופיע מתחת לצבע, לא לגמרי, באזורים ספציפיים קצת יותר בהיר, באזורים אחרים קצת יותר כהה. אז אני מנסה לטשטש את הקווים של הטוש, ולנסות שזה לא יראה כמו טוש. בואו תראו מקרוב מה יש לנו פה. לא, היה לבן. ככה. ויצרנו די הרבה שכבות של צבע, ומעל זה צבע חום, מעל זה צבע ורוד, צבע חום, מעל זה צבע ורוד. בכל מיני פינות יש שפשופים, איפה שיהיו ידיות יש שפשופים. שפשופים. השתמשתי לקווים האלה בטוש. אני לא רוצה שזה ייראה כמו טוש, אז אני מטשטשת את הקצוות של הטוש בעצם, ואת כל העניין עצמו. אז זה היה ורנית, וזה ורנית, ומעל יש את הטוש. זה יוצר עומק, גם כמה גוונים שונים של חום. את זה אני פחות אוהבת, נסתיר אותו קצת. אבל נגיד זה שרואים אותו מתחת, זה נחמד, זה באמת נראה מאוד מזכיר את השפשופים האלה נגיד. פה רואים שיש עץ, אבל גם ליד העץ רואים שיש טיפה ורוד מהשכבה הראשונה, ועל זה את הוורוד של השכבה השנייה. נגיד שפשופים כאלה, רואים? יש כל מיני טקסטורות וכל מיני שכבות שונות. פה רואים שיש גם את הוורוד בין לבין, גם עץ ממש בהיר, וגם מסביב את העץ היותר כהה, ועוד פעם בהיר. אז צריך לשחק עם זה. זמרת קרואה, סליחה. צריך לראות יותר בקווים, כי הרי שמשייפים ככה ולא ככה. מה בא לי פה? את זה אני לא אוהבת. מה בא לי? יותר פחות. טוב, אני ממשיכה עם השיטות המוזרות שלי לנסות לגרום לשני הרהיטים האלה להתאים יותר אחד לשני. יש לי פה צבע אקרילי חום ומברשת ישנה. אני רוצה לנסות ליצור את הפסים האלה של הפורים, של המרקם שיש לעץ. עד כה זה המרקם הכי טוב, זה ממש
ממש ממש מתקרב לי. אני שמה לק מאט שיחמיא מראה הווינטג', הפסטלי השבי שיקי שיצרנו. בלקה ממש חשוב שלא יהיה יותר מדי הצטברות של נוזל בשום מקום, כי אז זה מצהיל. הלקות האלה על בסיס מים מתייבשות ממש מהר, אז ברגע שמורחים אותם, ממש אחרי כמה שניות כבר לא כדאי לעבור שוב עם המברשת, זה רק ייצור הרמה של השכבת לק שהרגע שמתם ויתחיל להתגלגל כזה ולהתפורר. אז למרוח היטב, לוודא שיש פיזור טוב ולהניח. אם צריך לעשות תיקונים, אז לחכות שזה יתייבש. אני מדברת מעביד. לחכות שזה יתייבש. ואז לשייף ולתקן. או שאם יש לכם ממש בעיה בעייתית, אז להרטיב חתיכת נייר, כי זה הבסיס מים, כן? ולנגב עם נייר רטוב, זה יכול גם לעבוד לכם. גם את הלקה אני שמה באותו כיוון שצבעתי את הצבע, פה לרוחב, ובדלתות ובצדדים לאורך. כי אחרי הכל, כשמשתמשים במברשת, רואים את הדוגמה של המברשת, רואים את הקווים שהשערות יוצאות. זה נותן לי, לדעתי, מראה יותר אחיד. אוקיי, עכשיו שהשכבה הראשונה של הלקה התייבשה, אני משייפת אותה קצת להחליק את פני השטח שוב, ובשביל ליצור חיבור בין השכבה הראשונה לשכבה השנייה של הלקה. נשארנו עוד שכבה של לקה. מחזירים את הידיות שזה מתייבש, וזהו. מגיע השלב להוריד את הטייפ מהצירים ומהידיות, ועם מגבון לך לנגב את הצבע שנדבק אם בכלל. זהו, סיימנו. אני והגוף השלישי. אוקיי, סיימתי. יש פה סקרטר שהיה של סבתא, ויש פה שידת מסמכים כזאת מודרנית. צבעתי את שתיהם בכמה גוונים של ורוד ושיופים פה בשביל לתת לזה מראה וינטג', וכאן זייפתי שיופים, עשיתי כל מיני אפקטים של צביעה בשביל לגרום לרהיט להיראות כאילו הוא עשוי מעץ, בשביל שהם יתאימו. וזהו, מה שנשאר פה לתת ללקה להתייבש, נחזיר את הידיות. ברור שנועה הולכת לקנות ידיות שחורות או משהו שיתאים יותר לידיות האלה. וזהו, תודה שצפיתם. אם יש לכם שאלות, בקשות או כל דבר, אני הילה השיק דוקטור. באנגלית זה CHIC, למרות שזה נשמע כמו צ'יק, זה עדיין שיק. אפשר למצוא אותי בגוגל, בפייסבוק, באינסטגרם. תודה שצפיתם שוב, ושיהיה יום נהדר.